ברכה של שליח ציבור. כתוב בשולחן ערוך, יענו אמן אחר כל ברכה בין אותם שיצאו ידי תפילה, בין אותם שלא יצאו, בכוונה שיכוון בליבו אמת, היא הברכה שבירך המברך ואני מאמין בזה. הכוונה בעניית אמן, הוא כותב פה שהיא נחלקה לשלושה חלקים. כשאנחנו עונים אמן, אמרנו את זה כבר פעם, אבל אמרתי אני אביא לכם את זה מהכתוב, שנראה איך זה מתחלק, עניית אמן. החלק האחד, יש ברכות שהן ברכות השבח וההודעה להשם יתברך. אדם ששומע ברכות השחר, או ברכת ברוך שאמר, השתבח, שלושה ברכות של 18, ברכת מודים, ברכת נודה לך, שבברכת המזון. כשעונה אמן בברכות האלו, יכוון אמת. הדבר ואני מאמין בזה. הכוונה אמת. יש ברכות שזה נקרא ברכות השבח וההודעה. אם אני משבח את הבורא, אז הענייה של האמן היא אמת. הכוונה שצריך לדעת שאני עכשיו מאמת את זה. כל הברכות האלה, ברכת השתבח, ברכות ראשונות של 18, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, מגן אברהם, שזה אמת. לאמת את הדברים. ויש דברים שאינם שבח והודעה. הכוונה אדם בקדיש למשל, או הרחמן בברכת המזון. לא זוכרנו השם בו לטובה, יעלה ויבוא. אז האמן שם הוא אמן שונה, הוא לא כמו האמן של ברכות השבח. אור יצא ממנה מנוחתנו בתפילות שבת. אז בכל אלו עונה אמן, הכוונה מה שהסברנו פעם שעברה, כן יהי רצון. יש, אמרנו אמת, ברכות השבח זה אמת, ויש ברכות אינם שבח והודעה, זה רק תחינה. אנחנו רוצים שהדבר הזה יקרה, אז צריך לכוון, כן יהי רצון. והחלק השלישי, יש דברים שכבר אמרנו, גם זה וגם זה. מה הכוונה? גם שבח והודעה. למשל, אתה חונן לאדם דעת, ברוך אתה השם חונן הדעת. אז מצד אחד, וחוננו מאיתך אמרנו. אז אנחנו מצד אחד רוצים שזה הדבר הזה יתבצע, אז אנחנו אומרים, אמן, כן יהי רצון. בכוונה, אנחנו אומרים אמן, אבל במחשבה זה אמת, כן יהי רצון. זה וכן יהי רצון. זה הכוונה בברכות כאלה שיש בהן גם דבר שאני רוצה שהוא יהיה, אתה חונן לאדם דעת, ברוך אתה השם חונן הדעת, אז אני מאמת את זה וגם רוצה שזה יקרה. לא רק להגיד אמת בכוונה, אלא גם כן יהי רצון. זה ככה גם יש מקומות גם למשל בקדיש אמרנו ששם זה דברים שאנחנו רק רוצים שזה כן יהיה רצון רק. שזה לא הודעה ולא שבח. זה רק שאנחנו רוצים שהדבר הזה יתקיים. יש אומרים שכל פעם שעונה אמן יערל תיבת אל מלך נאמן, כמו שאמרו פה. אז זה עניין של חילוקי הכוונות, הוא מביא את זה בהגאות, יש נוחלין, הוא אומר שגם לעניין אל מלך נאמן בעניית אמן. אבל אנחנו יש לנו את הכוונות הפשוטות, לא צריך יותר מדי דברים, רק לדעת שכשאני עונה אמן על ברכה למשל, ברכת העץ, מה אני עונה? זה לא מספיק להגיד אמן, זה לא מספיק. זה הכוונה. זאת אומרת שהדבר הזה צריך לימוד. אנחנו צריכים כבר לעלות כיתה. את הילד הקטן אומרים לו שאתה שומע ברכה, תענה אמן. הוא לא נשאר בכיתה הזאת. אנחנו צריכים להתקדם בעזרת השם. כתוב ככה. לא יענה אמן חטופה. דהיינו כאילו האלף נקודה בחטף. לא יעלים את האלף, לא יגיד מן. כאילו האלף הוא חוטף אותה, בולע את האלף. לא יכתוב וימהר לענות אותו גם קודם שיסיים המברך. אני שומע פה קדיש, אנשים כבר אומרים את האמן לפני שבכלל שהחזן סיים את הקדיש בכלל לפני שהוא אומר, או הוא מברך, אתה חונן ברוך אתה השם, לפני שהוא אמר חונן, עוד לא אמר חונן הדעת, אתה כבר שומע אמן. מה קרה? לאן ממהר? על מה? זה אסור. וכן לא יענה אמן כתופה. יש אמן, אמרנו, שהיא חטופה. שהוא חטף את האלף, הוא לא מן, הוא לא אמר אמן. ויש כתופה, שהוא לא אומר את הנון, הוא אומר אמן. הוא לא אומר נון, זה גם לא טוב. שאינו מוציאה בפה שתהיה ניכרת. אז כתוב פה שזה חס וחלילה, זה לא טוב לאדם עצמו אפילו. ממש דיברו על זה דברים ממש קשים לאדם. זה מישהו לגבי אמן חטופה,
שחס וחלילה ואמן זה שהוא קורא אותה בלי האלף, שהוא אומר רק מן, זה לא טוב. הוא אומר פה חס וחלילה מאיזה אדם שתחטפו ימיו, ככה כתוב, אז לא טוב. צריך לענות אמן, ממש כמו... והוא הדין... כן, כמו שכתוב, כמו שלמד. והוא הדין אם קורא א' בניקוד אחר, כגון שורוק או חולה, אם הוא אומר אומן, זה גם לא טוב. או אומן, אבל אנחנו לא אשכנזים, הם יש להם מסורת, בסדר, הם יש להם מסורת. מה השורש של זה? איך? מה השורש? לא יודע, האמת... אשכנזים והתימנים שונה. לא יודע, למה, מה החילוק שלהם, אני לא יודע. הוא מביא פה למשל יש להם, בגלל הגלות אולי, הדברים נשתמשו, שיש להם טעמים שלהם, אבל לנו אסור לענות לאמן כזה, כי זה לא מסורת שלנו. הם ככה חומפון. אני אמן שלהם. לא לענות ככה. וכן אם ממהר לענות אמן, אלה שאומרים אומיין, אני לא יודע אם זה בסדר, אפילו אשכנזים. אומיין אני יודע, אבל אומיין אני לא יודע, אין יוד שם אחר. אנחנו לא יודעים. התימני שהתפלל איתן פה, אז אתה שמעת אותו אומיין. מה זה מה לא אומיין הזה? התימנים קיבלו הרבה מהאשכנזים. הרי הוא בכלל, אז אומר, וכן אם ממהר לענות אמן קודם שיסיים המברך את הברכה, זה נקראת אמן חטופה. הוא חטף את האמן לפני סיום הברכה. לכן ייזהר שלא יענה אמן עד שיסיים המברך לגמרי כל התיבה האחרונה של הברכה. מה אתה אומר? חכה שהוא יסיים את כל הברכה, הכל, אז תענה אמן. ויש אומרים שאם חוטף התיבה ואומר אותה במהירות, הרי זה בכלל אמן חטופה. ויש גם מי שאומר שאם הוא חוטף את התיבה, אומר אמן, אמן כזה, מהר, זה גם לא טוב. יש גם בתפילות של הברכות של הכהן, אנשים עונים לפני שהוא סיים את הברכה כן, שלו. כן, זה גם, כל דבר, כל ברכה. אז זה נקראת אמן חטופה. אסור לאמן אמן כתופה. אסור לענות אמן כתופה. אמרנו קודם, יש אמן חטופה, כן? ויש אמן חטופה אמרנו, ויש כתופה. אז הוא אומר, הוא מסביר את זה עכשיו, אסור לענות אמן ככתופה, שזה דבר שהוא לא טוב. למה? הוא מחסר את הנון. הוא לא מוציא את הנון מהפה שלו. וזה לא ניכר שהוא אומר אמן. ולא יענה אמן יתומה. יש גם אמן יתומה. דהיינו שהוא חייב בברכה אחת, ושליח ציבור מברך אותה, וזה אינו שומעה, אף על פי שיודע איזה ברכה מברך השליח ציבור. ואחר שלא שמע, לא יענה אחריו אמן. דהווה אמן יתומה. אם אתה עונה אמן ואתה לא שמע את הברכה, זה נקראת אמן יתומה. על מה ענית? עניית אמן. ויש מחמירים, הוא אומר, דאפילו אינו מחויב באותה ברכה, לא יענה אמן אם אינו יודע באיזה ברכה השליח ציבור נמצא. הוא לא יודע, אם הוא לא יודע מה הוא אומר, הוא רחוק מהשליח ציבור, הוא לא שומע אותו. האמת, יש גמרא שמספרת במצרים, הייתה בית כנסת באלכסנדריה של מצרים, הייתה בית כנסת ענקית. היה... מה זה... איך הם יכולים לשמוע את החזן? אז היה מישהו שהיה צריך לעלות עליהם, מרים דגל. היו מרים דגל, ואז הוא יודע, עכשיו עונים אמן. מביאה את זה הגמרא. אבל אנחנו רואים פה משמע אדם שלא שמע ברכה ולא יודע על מה בירך, עדיף לו שלא יענה. שב ואל תעשה עדיף. למה? זה גם נקרא אמן יתומה. ולא ימתין עם עניית האמן, אלא מיד שקלה הברכה יענה אמן. אדם זה שלא יהיה אמן יתומה. אסור לענות אמן יתומה, וכל לענה אמן יתומה זה גם לא טוב. לדעת מרן השולחן ערוך אמן יתומה, זה כשהוא שומע ברכה ורוצה לצאת בה ידי חובה. אבל הוא לא שומע את כל הברכה, או שהוא לא שומע בכלל את הברכה מהחזן. זה נקראת אמן יתומה. ואפילו אם הוא יודע איזה ברכה הוא מברך, אבל הוא לא שומע אותו, אינו רשאי לענות אחריו אמן כל שהיא ברכה שרוצית לצאת בה ידי חובה. אנחנו יוצאים, יש ברכות שאנחנו יוצאים ידי חובה, אנחנו רוצים לצאת ידי חובה של ברכת ההלל של החזן דוגמה. או כל ברכה שהחזן מוציא אותה ידי חובה. מה איך עושים באמת ברכת ההלל? צריך לברך כל אחד בעצמו.